יש לנו השבוע פרשת חיי שרה. זו הפרשה עם הרבה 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 עוצמה. פרשה של גאולה, פרשה של קבורה, של מערת המכפלה, של מקום של גן עדן, פרשה שמחברת אותנו לשלושת האבות ביחד, אברהם, יצחק ויעקב. יש בזה משהו מעניין, צריך לתת אותו על הדעת. אומר על נושא של ישמעאל, כתוב במהר"ל בכמה מקומות, מאיפה ישמעאל הזה בא, מאיפה באה הגלות הזאת, כי זה דבר שהוא לא כתוב. בארבעת המלכויות הוא לא כתוב בתור מלכות, הוא לא נחשב מלכות. יש לנו בבל, פרס, מדי ויוון ואדום. אלה מלכויות שהם לקחו את המלכות מאיתנו, אבל ישמעאל אין לו מלכות, הוא לא בא במלכות. מאיפה באה הגלות הזאת? מה המקור שלה? אומר המהר"ל, פעם אחת הוא כותב שהיא באמת לא מלכות. פעם אחרת הוא כותב בנצח ישראל שהמלכות של ישמעאל באה ממלכות פרס. מה זה קשור פרס? פרס הייתה מזמן. מתי שישמעאל עלו, פרס כבר ירדו מזמן. ישמעאל עלו רק מתי שאדום הייתה, לפני 1400 שנה, מתי שהיה הבסיס של אדום, עלו ישמעאל. אז מה זה קשור פרס? הרמב״ם כותב איגרת תימן, עולם איתו של המשיח כבר התבהר מפי דניאל וישעיה נביאים שהוא יעמוד מתי שתתפשט מלכות אדום ומלכות ערב בעולם ביחד. אומר הרמב״ם, ואז יהיה סימן לבואו של משיח. ראשים, רכב חמור זה משיח, ורכב גמל זה מלך ערב, וצמד פרשים זה זיווג של שתי האומות, אדום וישמעאל. שתדע לך שאדום וישמעאל ביחד הם בעולם, מביא עוד רמז, קלה סעיר וחותנו. מי זה סעיר? סעיר זה עשיו שהוא בהר סעיר, וחותנו שהוא הלך להתחתן עם ישמעאל, עם הכנת בת ישמעאל. קלה שעיר וחותנו ועלו בציון מושיעים. אז אתה רואה שמתי יבוא משיח? שמלכות אדום ומלכות ישמעאל יתחברו ביחד. יהיה להם מין חיבור מיוחד ביחד. אז תדע שהמשיח מגיע. אתם יודעים, מה זה קשור למלכות פרס? מה זה קשור? שאלנו מקודם, מלכות פרס, מה זה קשור? אומר הרב שהרעיון של מלכות, בזמן מלכות פרס, היה שמה שעמלק התחבר עם אחשוורוש. שהמן התחבר עם אחשוורוש. והמן הוא בא מעמלק, הוא בא מאדום. ואחשוורוש הוא בא מפרס, מישמעאל. אז אתה רואה שבזמן שהם התחברו ביחד, מה קרה? היה מציאות שעם ישראל יכול ללכת לכיליון. יכול ללכת לאיבוד, גזרו. בטבעת המלך, נחתם בטבעת המלך לחסל את עם ישראל, להשמיד, להרוג ולאבד. החיבור של שתי האומות האלה ביחד גורם לסכנה, לצרה של עם ישראל, שצריך משיח בשביל להינצל מהסכנה. מה היה צריך? היה צריך גילוי של מרדכי, היה שם ניסים מעל הטבע, שתתבטל כל הגזרה. צריך גילוי של משיח. ולכן זה הרמז שישמעאל הוא קשור לפרס. למה? כי בפרס היה את אותה מציאות של חיבור של שתי האומות ביחד. שמתחברים ביחד, זה סכנה קיומית. כן. ובשביל להינצל מזה, צריך את משיח. אתם יודעים, כלל ישראל, זה מי זה? זה יעקב. יעקב, ישראל, ישורון. יעקב, איש תם, יושב אוהלים. מה זה איש תם? תם, הכוונה היא שהוא... בפשטות זה שלם, אבל תם, הגמרא אומרת בלשון מתאם, מתאים, מתאם בין שתי הקצוות. מי הם שתי הקצוות? הם אברהם ויצחק. יעקב לוקח את אברהם ויצחק ומתאם ביניהם. זה, הוא נקרא הבריח התיכון, כן? בין שני, הוא מחבר מתאם בין אברהם ויצחק. מלשון תיומת. למה? את שתי האוהלים. את אוהל אברהם ואת אוהל יצחק. מה יש באוהלים האלה? אתם יודעים, כתוב שאחר כך, כתוב
עשיו, בזמן שיעקב הלך לבנות את כלל ישראל, מה עשיו עשה? הלך והתחבר עם, להתחתן עם החלת, עם ישמעאל. שיעקב לוקח את אברהם ויצחק ומחבר ביניהם ויוצר מזה את כלל ישראל, בא עשיו שהוא הולך ומתחבר. ישמעאל, מחלת בת ישמעאל באה מאברהם, בא עשיו להתחבר עם עשיו זה יצחק, בא להתחבר עם אברהם בשביל להיות נגד יעקב בצד השני. הוא הלך לעשות מהלך שהוא יעקור את יעקב, זה הכוונה שהוא הלך להתחתן עם מחלת בת ישמעאל. אתם יודעים, אברהם, כל המהות של אברהם, מה היא? אברהם אבינו, מה המהות שלו? אברהם, כל המלאות של אברהם זה איש החסד. כל עצמו, לתת קיום, לתת קיום אמת. כן, איך הוא נתן למלאכים? כל אחד קיבל 30 קילו רוגלך. כן, עשו חשבון. כל אחד קיבל 30 קילו רוגלך, וגם הוא שם 400 קילו, זרק 400 קילו על כל אחד, בשביל לשון, הרג גגז, 400 קילו, ועוד 400 קילו הולכים לאיבוד כחום היום, זה אין מקרר שמה. למה? להאכיל 3 ערבים. ראית מה זה? להאכיל 3 ערבים, זה איש החסד. לתת קיום, להשפיע, להשפיע, לתת, קיום אמת. הצד הפסול שבו, של החסד, זה ישמעאל, שזה הזוהמה של הניאוף. להשפיע דברים של העבירות. זה הצד הפסול כנגד אברהם. אתם יודעים, כל הזוהמה של ישמעאל, כל הזוהמה של עשיו, מי הסילק את הזוהמה מהעולם? האימהות. דווקא האימהות. דווקא האימהות הקדושות. שרה היא זו שסילקה את ישמעאל, ורבקה היא זו שסילקה, איך היא אמרה, ואתה בני, שמע בקולי את אשר אני מצווה אותך. רבקה היא זו שסילקה את עשיו, את הזוהמה של עשיו, דרך שהוא יברך אותך. מצידו של יצחק, עשיו מקבל את הברכות, אבל רבקה, התפקיד של האימהות לסלק את הזוהמה. תראו מה זה. יש שם אמהות נמצאות עם אייפון, עם הזוהמה הן נמצאות. במקום שסלקו את הזוהמה מהבית שלהם, הם הראש הנחש. השם ישמור ויציל. השם ישמור ויציל. לסלק את הזוהמה, ללמוד את זה מהאמהות הקדושות. רחל אמנו, היא סילקה את הזוהמה. איך היא סילקה את הזוהמה? בזה שהיא נתנה ללאה את הסימנים, בסוף יצא שגם היא וגם לאה התחתנו עם יעקב. ואז עשיו לא קיבל כלום. תראו מה זה, תראו מה זה. היא זרקה לאבא של הטרפים, סלק את הזוהמה, אין זוהמה. זה תמיד התפקיד של האימהות. אתם יודעים, אברהם הוא החסד, ושרה היא הגבורה שבחסד. האישה נותנת את השביל הנכון, וזה מה שעשתה שרה אמנו. אתם יודעים, זו התרגשות, היה השבוע להיות בקבר רחל אמנו, השבוע היה בשבוע שעבר. איזה התרגשות, מה זה, הגעתי עד לשם, בסוף לא נכנסתי. איזה התרגשות, מי שרק באוטובוס נמצא ומחכה 5-6 שעות, אם לא, אתה לא יכול להיכנס. אבל תראו מה זה עם ישראל, כל התפילות בעזרת השם שיעלו ברצון. ואחרי העקדה של יצחק, ששרה השלימה את כל התפקיד שלה, מה התפקיד שלה? אתם יודעים, האבות והאימהות, איך כתוב שם? יודע השם ימי תמימים. הם חיים בדיוק לפי התפקיד שלהם. התפקיד של שרה הייתה להעמיד את האדם השלם בעולם. אחרי עקדת יצחק, כשיצחק נהיה האדם השלם בעולם, באותו יום שרה נפטרה. היא השלימה את התפקיד שלה. תראו מה זה. שרה אמנו, התפקיד שלה להיות אם, שהעמידה את כל צורת האדם שהוא יצחק, הצורה הזאת הושלמה, אז שרה אמנו נסתלקה מן העולם. תראו מה זה. אז תראו, הזוהמה של אברהם אבינו
שרה סילקה אותה. יצחק היה ההפך הגמור מעשיו. יצחק, אתם יודעים, כל הקיבוץ, אתם יודעים, עכשיו אנחנו לומדים הלכות תפילין. יש לי קוטע הלכות על זה. אז למה על התפילין יש את שם שדאי? אז כותב רבי נתן בליקוטי הלכות, הוא כותב ששם שדאי זה שם שכאילו הקדוש ברוך הוא אומר די. כאילו השם די. מה הכוונה? מסביר ככה. זה יצחק. מה הכוונה? שאדם, השפע שלו לא נמצא בהתרחבות. השפע שלו לא נמצא, יהיה לי עוד בית, יהיה לי עוד אוטו, יהיה לי עוד נכסים, יהיה לי עוד זה, יהיה לי עוד כבוד. אדם צריך לתפוס את עצמו במציאות שאמר לעולמו די, וכל השפע שלי לא צריך לבוא לי מההתרחבות. כל השפע שלי שיש לקדוש ברוך הוא די לתת לי את כל השפע שאני צריך, וכל העונג שאני צריך. זה הכוונה שאמר לעולמו די. שיש לקדוש ברוך הוא די, מספיק שפע לתת לי, אני לא צריך משהו אחר, אני לא צריך להתרחב. זה כאילו צמצום. ואומר הרב, שאם בן אדם מגיע לזה, אז הוא זוכה לחיים אמיתיים. הוא קופץ מעל המציאות, מעל הטבע, הוא זוכה לחיים הנצחים. וזה השם שדאי, ולכן הוא נמצא דווקא על התפילין שלנו. כי על התפילין שלנו, אנחנו מראים לקדוש ברוך הוא, שכל המציאות שלנו זה להתקשר אליך. אנחנו לא צריכים כלום. יש לך די מספיק לתת לכל בריאה ובריאה, כל מה שהיא צריכה. וזה יצחק. יצחק הוא היה הקיבוץ, אתה יודע, הוא, מידתו של יצחק אמרה שאני לא צריך כלום. מה שיש לי, זו המציאות האמיתית. זו האמת. לא צריך שום דבר. לכן הוא קורבן, קריב קורבן לשם. לא צריך להתרחב. אברהם הוא מתרחב, התרחבות, התפשטות. יצחק בדיוק הפוך. יצחק מצמצם את עצמו למציאות שיש לי לקדוש ברוך הוא די מספיק בשביל לתת לי. לא צריך להתרחב. עכשיו אתם יודעים, יצחק דאג, אתה יודע, כתוב פחד יצחק. למה פחד? כי הוא דאג שלא יצא שום דבר שלא יקרה ראוי. זה נקרא פחד יצחק. למה? אני מצמצם את עצמי שיהיה הכל מושלם, שיהיה הכל טוב. אני לא צריך שום דבר אחר בעולם. לא צריך. הנה היום, עכשיו, אנחנו בליל שישי עושים איזה צ'ונט ככה, לבחורים באים וזה. עד עכשיו אמור שמעלים את המחיר של החד פעמי. טוב, מה נעשה? אז הלכנו לחנות. איזה בלגן בחנויות, איזה בלגן, איזה תורות, איזה... אתה יודע, למי קונה חד פעמי? רק החרדים, שיש לו הרבה ילדים. אתה יודע, עכשיו מה, התחיל עכשיו לשלוף צלחות, סעודה בערב, שלוף צלחות, סעודה בבוקר, מנחה, יש בחגים, יש בזה, בשבתות, ימים טובים. אז שמחת פעמי, זה גם יפה, גם חובה, זה שמחת פעמי. עכשיו לא, אלינו את החד פעמי, עכשיו נחזור לצלחות, מה נעשה? אבל בכל מקרה, יצחק דאג שלא יצא שום דבר שלא כראוי. אברהם אבינו היה מים. מים זה השפעה. יצחק אבינו היה אפר. אפרות צבור על המזבח, כל מציאותו זה רק קורבן. זה סוד גדול. אתם יודעים שאומרי רבנו אריק, זה גם כתוב בליקוטי ההלכות שם, שהעניין של תיקון חצות שעושים, עד מה אנחנו יושבים? בארץ, באפר, נכון? ועל מה אנחנו מתאבלים? על ירושלים. למה דווקא יושבים על האפר ומתאבלים על ירושלים? כמו אבל. אבל ביום הראשון לא יכול להניח תפילין. למה? כי תפילין זה גם עניין של להגיע לאור של בית המקדש, מה שאמרנו מקודם, שזה התפילין. למה שם שדאי? שעל ידי שאנחנו אומרים שדאי מה שיש לנו עם השם זה מספיק, עד הקדוש ברוך הוא מעלה אותנו למעלה של בית המקדש. אבל בתפילין זה בחינה של פאר, פאר חבוש עליך. בן אדם שהוא אבל ביום הראשון, אז הוא לא יכול לעשות את הפער הזה, הוא עבל, אז הוא צריך להיות באפר. על ידי שהוא באפר, הוא נכנס לענבה, אז הוא יכול לזכות לאור הפנים הזה. גם אנחנו, בתיקון חצות, כשאנחנו יושבים על האפר,
ובוכים על בית המקדש, שהוא האור הפנים שלנו האמיתי, הוא המציאות האמיתית, אנחנו זוכים על ידי זה לאור של התפילין. תראו מה זה, אנחנו מניחים כל יום תפילין. איזה דבר גדול. איזה הערה גדולה. אדם צריך לדעת שהוא מניח תפילין, הוא מניח את האור של בורא עולם עכשיו על הרע. דעת תפילין, זה בא מבהמה, אור של בהמה, נכון? עכשיו, מה זה בהמה? בהמה זה בהמה. אנחנו מקדשים את השם על, על, על הבהמה, עושים קידוש, מעלים אותה מבהמה לבן אדם, ואת זה אתה שם על הראש. שאת כל הבהמה שלך אתה יכול להפוך אותה להיות אדם. על ידי התפילין. קידשת את החומר. ויעקב אבינו זה המציאות שהוא בא לעשות בעולם. יעקב אבינו בא לחבר בין שתי הקצוות האלה. שיהיה התרחבות, אבל שזה יהיה עם צמצום. יעקב אבינו רוצה שיהיה לך שפע, אבל שזה יהיה במידה. שזה יהיה אמיתי. שיהיה לך יחס לקבל את השפע. וזה יעקב בא לעשות. זה חיבור של שתי הקצוות. והחיבור הזה, זה עניינו של יעקב. אתה יודע, קדוש לא חייב להיות פרוש מהעולם. טהור, הוא צריך להתפרש מהעולם. למה? כי אם הוא יאכל יותר מדי, וזה יותר מדי, אז הוא יתאמה. יקרה לו מקרה רע, יקרה לו זה. מה זה קדוש? זה לא כמו טהור. קדוש, זה הוא עושה את הכל, אבל בצורה אמיתית. בצורה של מעלה. הכל אצלו זה מקדש. הבית אצלו זה מקדש. למה במזוזה, בכניסה לבית, יש שם שדי? בשביל אותה בחינה שאמרנו. שדי לי מה שיש לי עם הקדוש ברוך הוא. לא צריך שום דבר אחר שייתן לי את השפע. השפע לא נמצא בשום מקום אחר. אתם יודעים, זה גם העניין של העיניים. העיניים, מה היא רואה? העיניים רואות את המציאות הלא נכונה. העיניים רואות את המציאות החיצונית. ולא תטור אחרי עיניכם. למה? העיניים לא רואים את המציאות האמיתית. הם רואים את החיצוניות של הדברים. אבל לדי יחס נכון, אתה רואה את בית המקדש במציאות. אתה רואה את הראייה הפנימית. זה הנחת תפילין, זה שם שדאי, זה במזוזה. זה בתיקון חצות שאנחנו בוכים. כל הבוכה על ירושלים זוכה ורואה בשמחתה. למה? הוא נכנס למציאות האמיתית. עולה למעלה. אתם יודעים, מה המידה הייתה הכי מיוחדת אצל יעקב? כתוב אצלנו בחז"ל, כתוב, אין דברי תורה מתקיימים, אלא במי שממית עצמו עליה. מה יעקב היה? זה היה יעקב. הוא היה בבית לבן 14 שנה. לא ישן, ממית עצמו עליה. במותו המקום שהוא שכב לישון, באותו מקום אמרו לו, הנה אנוכי עמך, הוא פרץ את הימה וקדמה, צפונה ונגבה. תראו איזה יופי. יעקב עשה צמצום. ממית עצמו עליה, כמו יצחק. מה הוא זכה? להתרחבות של אברהם אבינו. תראו מה זה. שאנחנו ממתים את עצמנו על הקדוש ברוך הוא, ממתים את עצמנו על דברי תורה, ממתים את עצמנו על התפילה בבוקר, על השיעורי תורה, על התפילין, על השבת. שאנחנו ממתים את עצמנו עליה, הקדוש ברוך הוא פרץ את הימה ונגבה, צפונה. על כל העולם אנחנו מתפשטים. האור של הקדוש ברוך הוא יורד על כולם אחר כך. ראיתי במקום אחר, בליקוטי מרן, הוא כותב, שאתה לומד דברי תורה, אז האור של התורה עולה למעלה, תופס העננים. העננים לוקחים את זה וזורקים את זה על אנשים אחרים. ואז יורד גשם של רוחניות על אנשים אחרים, של קדושה של תורה, ואז מישהו רוצה לחזור בתשובה, מישהו רוצה להתחזק, מישהו פתאום עושה את זורק את האייפון, פתאום רוצה להתקדש, מישהו פתאום בן אדם רוצה לשמור שבת, פתאום רוצה להניח תפילין, פתאום, איפה זה בא? זה בא מהדברי תורה שלנו. כשאנחנו אומרים דברי תורה, מתפללים, אנחנו מולידים שפע באוויר. איך חבר שלי אמר לי? שאתה יודע, היום כל ה-SMS'ים, הוואטסאפים, וכל הדברים, איך זה עובר? זה עובר באוויר, לא? תחשוב, באוויר עובר כל הדברים הכי מזוהמים בעולם. אז כנגד זה, כל האוויר של התורה עולה ויורד ומתאר את העולם. אבל זה הצירוף של אברהם ויצחק, זה עושה יעקב. אבל בא עשיו, כנגד יעקב,
עשיו בא עם הנגד של הכוח של יצחק. הכוח של יצחק אמרנו, אני אפר. אני אפר. זה, אני תופס את המציאות, המציאות שהצמצום, זו המציאות האמיתית. שדי לי במה שיש לי מהקדוש ברוך הוא. בא עשיו ועושה הכל בדיוק הפוך. בא עשיו ואומר, המציאות זה אני. אני מחויב המציאות. לא המציאות זה אני אפר, הפוך. כל המציאות זה אני. ממילא על חרבך. תחיה. למה? אם אני המציאות, מי שמתנגד לי, פרק אותו. כאלה אנשים, אתה יודע, הורגים בן אדם על רמזור. למה? אני המציאות. אני המציאות. ממילא על חרבך תחיה. החסד של ישמעאל, ניאוף. עשר כבן של זנות ירדה לעולם, תשעה לקחו ארבעים. אז אתה רואה שהדין של רצח בעולם זה אצל עשיו, והדין של ניאוף בעולם זה אצל ישמעאל, וכל המציאות הזאת מתחברת ביחד עכשיו. כל זה עכשיו מתחבר ביחד. כל המציאות עכשיו יכולה, כל אחד רוצה להראות את המציאות שלו בעולם. יעקב מראה את המציאות שלו, עשיו מראה את המציאות שלו. עובדיה היה גר אדומי, הוא היה נביא. אתם יודעים, הקדוש ברוך הוא לא מתנבא על גרים. הוא היה מתנבא נביאים רק מהמשפחות מיוחסות, מעם ישראל. אברהם לא קוראים לו גר, הוא היה אב לכולם, אבל לא קוראים לו גר, כתוב אזרח. משכיל איתן האזרחי. אבל עובדיה, למרות שהוא היה גר, הוא כן, הקדוש ברוך הוא נתן לו נבואה. למה? כי הוא בא מאדום. והקדוש ברוך הוא רצה מיני ובי, אני אעשה נבואה להפיל את אדום. ומה הוא מתנבא על אדום? אומר עובדיה, הוא אומר ככה, ואם תגביה כנשר, אם בין כוכבים תשים קיניך, משם הורידך נאום השם. מה הכוונה? לעתיד לבוא, עשיו, יגיע עד השמיים. הוא יגיע עד השמיים. אם מכוכבים שים קיניך. איפה שיעקב יושב, יושב, עשיו, בא לשבת לידו. ועד הקדוש ברוך הוא אומר, אני צריך להוריד אותך מפה, זה לא המקום שלך. הגר"א כותב, שבאחרית הימים לגאולה צריך, את כל הבריתות צריך. זכרתי ביתי יעקב, אב את ביתי יצחק, אב את בריתי, אברהם אזכור. הברית של אברהם התקיימה. הברית של יצחק התקיימה, כי ביצחק יקרא לך זרע. הברית של, אבל הברית של יעקב, היא תהיה, תתקיים באחרית הימים. את זה צריך את יעקב. וכנגדה, אומר הגר"א, מה זה הברית של יעקב? זה כנגד אותם אנשים שהם מרשיעי הברית. וואי, וואי, וואי. מה זה מרשיעי הברית? מפירי הברית. ומפירי הברית צריך לנפות אותם ב-13 לנפה. את כל המות צריך להוציא, הכל. כל הפסולת, כל הזה, הכל צריך להוציא. אומר המדרש, הראה הקדוש ברוך הוא לאברהם אבינו, ארבעה מלכויות, ממשלתם ואובדנם. שור אלה בני ישמעאל. אחרי זה הוא מביא תור, גוזל. הוא קורא לשור בני ישמעאל, כך כתוב במדרש פרקי דרבי אליעזר. אחרי זה הוא אומר, אוי לארץ, שיצמד השור הזכר לנקבה, כתוב שם שהם יפתחו וישדדו את כל העמקים. מה זה כל העמקים? שור אלו בני ישמעאל. אז אומר זית רענן שם שזה החיבור של אדום וישמעאל, זכר והנקבה. אומר, אוי לארץ, אוי לארץ שהם יתחברו ביחד ויפתחו וישדדו את כל העמקים. מה זה יפתחו וישדדו? מה זה עמקים? אתם יודעים, רואים היום את החיבור שלהם. היום כל העולם היום זה אדום וישמעאל. כל המציאות. היום אתה רואה רופא ערבי ואחות נוצריה. רוסיה כאילו. הכל התהפך. אלה לקחו את אלה. אדום לקחו את הזימה של ישמעאל, ישמעאל לקחו את ה... את ה... את ה... על חרבך תחיה של עשיו.
הם התחברו אחד עם השני. כל אחד לקח את השני, את השני. מחוברים עד הסוף. חיבור. שהם מחוברים כזה חיבור. אוי לארץ. אוי לארץ. כתוב בפרשת בחוקותיי, כתוב ונתתי פניי בכם, וניגפתם לפני אויביכם, ורדו בכם שונאיכם. ונסתם ואין רודף אתכם. רש"י אומר, פשט אחד שישלטו בכם האומות. פשט שני, שבשעה שמעמידים אומות העולם עליכם, הם מבקשים את מה שבגלוי. מה האומות רוצים? את מה שבגלוי אצלנו. להחריב לנו בית המקדש, לבזות אותנו, להשפיל אותנו. אבל אומר, אבל בשעה שהעמיד מכם ובכם, מי זה מכם? אלה מפירי ברית. אלה מרשיעי ברית. אלה כל האלה בתקשורת היום. אלה בנו, בבית המשפט העליון. אלה. מדברים על אלה. אז הקדוש ברוך הוא אומר, בשעה שהעמיד מכם ובכם, הם יחפשו את המטמוניות שלכם. הם יפתחו וישדדו את העמקים. תראו זה יופי. אז החיבור של אדום וישמעאל יבוא ביחד עם מה? עם מכם ובכם. על ידי המרשיעי ברית, הם ירימו את אדום וישמעאל. תראו שהם התחילו, המדינה שהתחילה, שהם הרימו את הראש, בדיוק התחילו אדום וישמעאל להרים את הראש. זה בא ביחד. רבן גמליאל אומר, אתה יודע, מה זה אויביך ושונאיך? רבנו בחי, פרשת ניצבים, כותב, והשם נתן, ונתן השם את העלות האלה על אויביך ועל שונאיך אשר רדפו אחריך, אחריכם. אז אומר רבנו בחי, אויב זה ישמעאל, ושונא זה אדום, זה עשיו. למה? כתוב עשיו שונא ליעקב. ואומר הרב שהשונא זה הרודף. הם רודפים, עמלק רדף אחרי עם ישראל מקצה הארץ והקצה הארץ. ישמעאל הם לא רודפים אותנו, הם במקום שלהם, אויבים אבל. אבל הם לא יבואו עד אליך להילחם בך. אתה ננסה לעשות אתם שלום, יראו לך מה זה. אבל לסם הם שונאים. אז תראו איזה יופי, אבל מה זה קשור את המטמוניות? רבן גמליאל ראה שהאמינים שהצצו, זו הצרה הכי גדולה לעם ישראל. לצורכי כל אדם, נחן עמד והעמיד את ברכת המינים. שאנחנו, למה? כי כתוב שם, חלב אבכם זו מינות. אומר רש"י, מה זה מינות? מסכת ברכות, תראו רש"י, מה זה מינות? אותם אנשים ההופכים טעמי תורה למדרש אליל וטעות. טעות ואליל. תראו מה זה רש"י אומר. אותם אנשים שהופכים טעמי תורה למדרש טעות ואליל. מה זה אליל? אתם יודעים, יש עץ, הקטנה שלו זה עציץ. נכון? יש אב, הקטנה של אב זה אביב. יש כל, הקטנה של כל זה אליל. זה המינים. הם מוצאים לנו את המטמוניות. הם רוצים לעקור אותנו מן השורש. לעקור את עם ישראל מן השורש. זה מה שאומר. בראש שנה רש"י כותב שמהפכים דברי אלוקים חיים לרעה, כגון צדוק ובייטוס. תראו מה זה. איזה אפשרות יכולה להיות בעולם שיבוא מישהו ויעמיד את עצמו מול התורה. ויגיד, אני המציאות. איך יכול להיות? זה הנעמך, עליהם אנחנו מתפלים על מרשיעי הברית. וניגפתם לפני אויביכם ורדו בכם שונאיכם. זה החיבור שעוקר אותנו מן השורש. וזה התחיל בפרס, ששם התחברו אמן ואחשוורוש, לעקור, להשמיד, להרוג ולאבד. זה חיבור שמצליח. זה חיבור ש... איך אומר דוד בתהילים? אוהלי אדום וישמעאלים. מואב והגרים, כתוב שם בהמשך, לכו ונכחידי מגוי, ולא יזכר שם ישראל עוד. מי גורם שלא יזכר שם ישראל עוד?
אוהלי אדום וישמעאלים, שהם מתחברים ביחד, אוי לארץ! אוי לארץ! זה של אדום, שהם משתוללים בעולם, אם תגביה כנשר, זה התחיל ממרשי הברית. זה התחיל, מתי שקימו את המדינה זה התחיל. כל העלייה שלהם, כל ההתחברות שלהם לערבים, הכל התחיל משם. שבוע שעבר למדנו, כל העולם, מרכז העולם היום זה פה, זה ארץ ישראל ירושלים. כולם מסתכלים לפה, כולם רואים את מה שקורה פה, ושפה, אמן, שפה הם רואים שקמה צורת אדם, אבל זה לא הצורה האמיתית של יעקב. זה לא הבריתה האמיתית של יעקב, כאילו מיעקב. שזה קם, הם גם קמים. אבל יש לנו, תראו לכם, יש לנו פה הכנה גדולה לגאולה. כתוב בסוף הפרשה, כתוב שם, פרשת בחיי שרה, כתוב, וישכנו מחבילה עד שור, אשר על פני מצרים בואך אשורה. על פני כל אחיו נפל. על מי זה? ישמעאל. אומר בעל הטורים, ושם מכלה, ואלה לתודות יצחק. זאת אומרת, מתי שישמעאל ייפול באחרית הימים, אומר בעל הטורים, מתי שישמעאל עולה ועולה, שם הוא ייפול ושם תבוא הגאולה. אלה תודות יצחק. תראו מה זה. רק אנחנו צריכים לקוות ולצפות ולהתפלל, להתפלל שהגלות ייגמר, כמה אפשר לסבול? כמה אפשר לסבול? כמה אנשים סובלים, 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 כמה אפשר לסבול? הכל מתחיל להתחבר אל הקדוש ברוך הוא. למדנו היום, תפילין, מה זה האור, מה זה לבכות בבית המקדש, מה זה אור הפנים, מה זה הסתכלות אמיתית, מה זה חיבור של אברהם יצחק, איך יעקב מחבר, והם כנגדו, הם עובדים קשה, הם, האינטרנט פתוח אצלהם, אין סינון, הכל פתוח. תבוא, תהנה, תרגיש. הם רוצים לעקור אותך מן השורש. זה התפקיד שלהם. אבל אנחנו קמנו ואני תודה. ברוך הבא.